מורי ורבי, פרופסור יוסף טובי, המנחה שלי והמדריך שלי לאורך כל הדרך. דוברים הנכבדים, דוקטור אנזי, פרופסור ליסטנשטיין ודוקטור, תעזור לי, ירון הרד. אני הכרתי את רבי יוסף רמתי מאז ימי ילדותי בשכונת רמת עמידר ברמת גן. הוא היה מעמודי התווך בבית הכנסת שלנו, תפארת ישראל. אדם חיובי, נמרץ, פעלתן, נעים הליכות, נוח לבריות, מאיר פנים, אור כזה בעיניים, נראה תמיד כאילו שמח לקראתך, שמח לראות אותך. הוא היה חברו הטוב של אבי, זיכרונו לברכה, חיים גיאת, ושותף שלו בהנהגת בית הכנסת. במשך שנים רבות היה זה שדואג לכל ענייני בית הכנסת, מגדול ועד קטן, מסידור ספרי התורה ועד לניקיונות. כבוד השופט ציון קפח הזכיר לי איך בבוקר ראש השנה רבה בתום התפילה, כאשר כולם משאירים את בית הכנסת עם כל העלים של הערבות והולכים הביתה לאכול סעודת שחרית, יוסף נשאר ומנקה ומסדר את המכין את הכל לקראת שמחת תורה. הוא היה שליח ציבור בכל רמ"ח איבריו, ובמועדים, בימים הנוראים, היה החזן הראשי בבית הכנסת. משנת 1998 התחלתי להיפגש איתו באופן לא סדיר. באותם ימים גרתי בצפון, וכאשר הייתי מגיע לביקור בבית, הייתי נוהג לראיין כמה מזקני השכונה. יוסף הוא לא היחיד, יש לי עוד ראיונות עם יהודה כהן, הבן של מורי חיים כהן, ממשפחת התופרים, אבא שלך, רבי אהרון ירימי, על ירמוך, מי שמכיר, משה גמליאל, יחי אלשיך, חיים נחום ועוד ועוד מזקני השכונה. לא עם כולם אני ערכתי סדרה של ראיונות, אלא יותר חזרתי אל אלה שבאמת הרגשתי שיש בהם איזשהו להט, איזשהו צורך למסור את הסיפור שלהם, וכמובן גם את אבי וסבתי. עם יוסף נפגשתי בסך הכל כ-11 פעמים. יוסף לא התכוון לכתוב ספר, אבל בשיחות איתו יכולתי לזהות את הרצון שלו להעביר את המסרים שלו לדורות הבאים. אני הייתי מגיע אליו הביתה, היינו נפגשים בהול סביב שולחן העץ. הוא היה הרבה פעמים מקבל את פניי בקיץ עם הגמיס המפורסם. אשתו זהבה גם הייתה מצטרפת אלינו לפעמים והייתה מוסיפה פרטים. בפגישות האלה יוסף סיפר לי, מסר לי פרטים מאוד חשובים על הכפר שלו, על מלאכות היהודים באזור, סדרי הקהילה. יש לו תיאור מפורט של לבוש היהודים ולבוש הערבים באותו אזור, גם גברים גם נשים. יש שם מעשים על שדים ורוחות שמי שקורא אותם בטוח שזו הייתה מציאות ריאלית. וכמובן את כל הסיפור של העלייה שלו ארצה וההתאקלמות כאן בארץ. חלק מהדברים ביקשתי ממנו לכתוב והוא נענה לאתגר ומסר לי דברים כתובים, וכך הצטבר אצלי חומר רב. הספר הזה שארית יוסף הוא פרי יוזמה והשקעה של בניו ובנותיו של יוסף רמתי, מיכאל, רבקה שרבי ויהודית בן משה, שלא חסכו באמצעים כדי להוציאו לאור להנצחת אביהם. אני מודה להם על האמון שהם נתנו לי ועל שיתוף הפעולה. לצורך הכנת הספר השתמשתי בכל החומרים הללו שהיו לפניי, הרעיונות, כתבי היד, ועל כל אלה נוסף לי ידע חשוב שקיבלתי מאחיו של יוסף, שלום רמתי, ומבני אחיו הגדול ישעיה, הגברת שרית וייס וכבוד הרב ארז רמתי. בפרק שעוסק באזור חיימה נעזרתי רבות במידע שקיבלתי מרבי אליהו יונתי חממי, שחקר את האזור בעבודה אקדמית שכתב בשנות ה-70 בהנחיית פרופסור יהודה רצבי. בסופו של דבר האתגר הגדול היה לארגן את כל החומר ולהעביר אותו בצורה שיעביר את המסרים
לדורות הבאים וייתן איזושהי תמונה מקפת על האיש, על המקום, על האישיות שלו ועל פועלו החברתי והציבורי. אני רוצה לספר כאן כמה סיפורים קצרים שמעידים על אישיותו המיוחדת של רבי יוסף רמתי ועל התבונה שלו. הסיפור הראשון זה סיפור שיוסף סיפר בעצמו, וזה מתרחש בשנות ה-50 כאשר ישנו דוחק כלכלי מאוד גדול. הסיפור הזה מופיע בספר בעמוד 109. יוסף מספר, פעם אחת הייתה ברית מילה בצריף, במקום שבו נמצא היום בית הכנסת היכל שלמה. היה שם צריף גדול והזמינו את הציבור כולו להשתתף בהכנסת התינוק בבריתו של אברהם אבינו. ובאותם ימים כאשר היו הולכים לשמחות, כל אחד הביא איתו בסלו פירות, ג'עלה ושתייה חריפה, והולכים ומכבדים זה את זה. לי לא היה מה לקחת איתי. לקחתי כמה תפוזים, אבל אין לי קוניה כמו לכולם, מה אעשה? שמתי לי קצת תה בתוך בקבוק והלכתי. בסעודה כולם מברכים שהכל ושבת שלום, מכבדים איש את רעהו. מזגתי לי קצת תה בתוך הבקבוק ואנשים התחילו לכבד אותי. מה אתן להם? אמרתי, אני לא שותה משהו אחר, אני לא מערבב. זאת הייתה הטענה. לפעמים צריך לדעת איך להסתלק בצורה יפה. ובאמת יוסף היה אומן של יחסים חברתיים בכל מה שקשור ליחסים בין בני אדם, ולא סתם הוא באמת עסק בפעילות ציבורית והיה יושב ראש ועד העובדים בעיריית רמת גן. אני רוצה לספר סיפור ששמעתי מכבוד השופט ציון כפח, שהוא עוסק במערכת היחסים המיוחדת שהייתה ליוסף רמתי עם ראש העיר ברמת גן צבי בר. בספר שלפניכם יש שיר שיוסף רמתי כתב לכבוד ראש העיר. היו ביניהם יחסים מאוד טובים, אבל תחילת ההיכרות ביניהם לא הייתה כל כך טובה. בתחילת הקדנציה הראשונה של צבי בר כראש עיריית רמת גן הוא שלח משרד חקירות כדי לעקוב אחר עובדי התברואה, והממצאים לא היו נחמדים, בלשון המעטה. צבי בר כינס את העובדים ביום שישי אחר הצהריים, כאשר יוסף לא היה יכול להשתתף כי זה קרוב לשבת, ושם צבי בר נזף בהם ואמר לעובדים, אפילו רמתי לא יכול לעזור לכם, ואם היה כאן הייתי מוריד לו את הזקן. הדברים הובאו לידיעת יוסף. ביום ראשון בבוקר הוא מגיע ללשכה של צבי בר, המזכירה ניסתה למנוע את כניסתו אבל הוא בכל זאת נכנס, הניח מספריים על השולחן ואמר, הנה אני, בוא תוריד לי את הזקן. צבי בר היה איש עטור תהילה, היה מפקד בד אחד, הוא גם איש גדול ממדים, כולם פחדו ממנו. אבל יוסף הטיח בו, אתה פחדן, יש לך אומץ לדבר מאחורי גבי, אני ידעתי להתמודד עם ראשי חזקים ממך וגם איתך אתמודד ואעמיד אותך במקום. הוא יצא מהמשרד בסערה והם לא החליפו מילה ביניהם כמה חודשים. עד שצבי בר פגש אותו פעם, את יוסף, ואומר לו, מתי כבר תדבר איתי? צבי בר היה בן אדם קצת מרושל, הוא תמיד היה הולך עם חולצה בחוץ, חצי בפנים, ויוסף אומר לו, אני אדבר איתך כשתכניס את כל החולצה למכנסיים. לכך הוא סיים את הסכסוך בחוש הומור, ומכאן ואילך התפתחה ידידות מופלאה בין השניים, ויוסף אפילו כתב שיר לכבודו, וכאמור הוא מופיע בספר. ליוסף רמתי הייתה מודעות היסטורית. אולי כל כותבי הזיכרונות יש להם מודעות היסטורית, אבל ליוסף יש מודעות היסטורית גם אחורה לעבר, כפי שאנחנו רואים בספר, וגם קדימה אל העתיד, וגם את זה אנחנו רואים בספר. אחד הקטעים שהוא מסר לי היה קטע שהכותרת שלו הייתה זיכרונות יוסף רמתי, אבל הוא בכלל לא עוסק בזיכרונות יוסף רמתי, הוא בכלל עוסק בהיסטוריה של עם ישראל, מאז היות ישראל לעם בתקופת משה רבנו ועד לתקופה האחרונה, השואה ותקומת ישראל, שלטון הבריטים, הספר הלבן, תוכנית החלוקה. הוא הכיר וידע והתעניין בהיסטוריה. הוא התייחס גם בהרחבה לשבר התרבותי בארץ בין ימין לשמאל ולתרומה של התקשורת לשבר הזה. אמנם לא כל הפרטים שם מדויקים מבחינה היסטורית, אבל אני הותרתי אותם על כנם משום שהם משקפים בצורה נאמנה איך התגבש הסיפור בתודעה של יוסף
ובתודעה של רבים מבני דורו. בגלל האופי הפובליציסטי של הקטע הזה, שלא ישתלב עם שאר הדברים בספר שדיברו על חייו, שילבתי אותו בסוף הספר תחת הכותרת אחרית דבר. אבל המודעות ההיסטורית לא הייתה רק אחורה, היא הייתה גם קדימה, אל הדורות הבאים. ולא רק מידע יוסף ביקש להעביר לדורות הבאים, אלא גם מסורות של ניגון, ניגון של התפילות והניגונים השונים של קריאה בכתבי הקודש. יוסף הוא אחד מאלה שהבינו שהם שרידים אחרונים של עולם הולך ונעלם, והם עשו כל שלאל ידם כדי לשמר את העולם הישן, הן מבחינה חומרית והן מבחינה רוחנית וערכית, וגם מבחינה מוזיקלית. הוא מסר לי כמות גדולה מאוד של קלטות על סליל, ביקש ממני להמיר אותם לקבצים דיגיטליים, ובסך הכל זה 15 שעות הקלטה, כל העסק הזה, ובאמת בעבודת נמלים אני הפרדתי את זה לקבצים והעליתי את כולם ליוטיוב. בסוף הספר אתם יכולים לראות רשימה של כל הקטעים הללו עם ברקודים שאפשר פשוט לסרוק בטלפון ולשמוע את יוסף קורא את הקטעים האלה ביוטיוב. אבל לפני הוא הקליט את זה לבד כמובן, ורק אחר כך מסר לי, אבל לפני שהוא הקליט הוא הוסיף איזושהי הקדמה קצרה. אני רוצה להשמיע לכם ולהדגים את הדחף הזה שהיה ביוסף להעביר לדורות הבאים את המסורות ואת מסורות הניגון. אני רמתי יוסף בן מורנו ורבנו אלישע ז"ל. עלה לי במחשבה להקליט את ספר תהילים בשלמותו, לפי הנעימה המיוחדת לו, לפי יהדות יוצאי תימן, ולפי הטעמים שהם שונים מטעמי המקרא, וסימנם אמת, א' איוב, מ' משלי, ת' תהילים. ואני אעשה את הכל ולפי יכולתי, להזכיר לשומעים ולמשמיעים. הנעימה והקריאה והדקדוק מפי הקורא היהודי שהוא מיוצאי תימן היא מיוחדת, ואלה דמיון מעדות אחרות מקהילות ישראל. יהדות תימן שמרה על הלחן מלפני חורבן בית ראשון שיבנה במהרה בימינו אמן. ראיתי חובה על עצמי להקליט כדי לשמר את הערכים המיוחדים לעדה הקדושה. הספר שארית יוסף הוא לא ספר היסטוריה אמנם, אבל היסטוריונים ימצאו בו הרבה מידע חשוב מנקודת מבט אישית של מי שהתאכזב כמו רבים אחרים מהעלייה לארץ ישראל. כבר שמענו לא מעט נאמר, מפני חטאינו גלינו לארצנו. הם ציפו כאן לרמה רוחנית גבוהה יותר, להתקרב לקדוש ברוך הוא כשהם עולים לארץ ישראל, אבל כגודל הציפייה, גודל האכזבה, לא רק שלא הייתה כאן רמה דתית גבוהה אלא נמוכה, לא זו בלבד, אלא גם הם נתקלו במוסדות המיישבים שבעצם דחפו את העולים לכיוון אחר מאשר תורה ומצוות. יוסף מביע את האכזבה שלו בצורה ברורה, ומהבחינה הזאת כדאי לציין, כפי שכבר הזכיר פרופסור טובי, שיוסף הוא לא היחיד. ספרות מחאה כזאת יש לנו כבר לפני קום המדינה. יוסף הזכיר את רבי אברהם הרוסי, אבל יש גם עוד רבים אחרים, על חלקם עשיתי את עבודת הדוקטור שלי, חיים שקדי, דוד בן שמור, רצון הלוי, וביתר שאת המשיכו לאחר קום המדינה רבי שלום רדאי, עובדיה זנדני, רבי שלום כהן, ניסים מטרי ויעקב דמתי, שבימים אלה אני עובד על הכתבים שלו. הם כולם לא קיבלו את המציאות בארץ ישראל כפי שהיא ומחו נגדה. גם יוסף הביע את התסכול שלו הזה בשירה. אני אראה כאן רק קטע אחד קצר. ורוקדים יחד בחורות ובחורים בגוף חשוף ותזמורת עכורה, ומשתעשעים ועושים נשפים בעובדם חוש ובלי חתן וחלה, ואין טעם להפקרות שעושים כשיכורים ואין להם חזרה, ומפסידים זמנם ואין רואים,
ויוצאים בלי ערכים ואין רפואה. הסיפור של יוסף רמתי הוא סיפור של אדם שספוג באהבה. אהבת האדם ואהבת הארץ. הרבה פעמים במהלך התיאורים של המציאות הקשה הוא חזר על הצירוף, על המשפט, אבל הייתה שמחה. ככל שהתקרבתי ליוסף, אני למדתי להעריך אותו יותר, את האישיות שלו, את האישיות האופטימית שלו, שלא נפגמה גם לנוכח אסון אישי שהוא חווה במות בנו מרדכי, והוא רק בן 15 שנה. יוסף, ברשימות של יוסף, בעיזבון שלו מצאתי כמות גדולה מאוד של קינות, שהוא העתיק מתוך קינותיו של רבי שלום קורח. חלק מהקינות הוא שינה מעט כדי להתאים אותם לכאב האישי שלו. את הקינות שהוא שינה אני הבאתי בספר, את הקינות שהוא לא שינה כבר התפרסמו. והכאב הזה שליווה אותו כל הזמן לא ריפא את ידיו, למרות שזה באמת ניכר בו בעיקר בזמן התפילות בימים הנוראים, כשהוא היה מתפרץ וזה היה נראה כאילו גם האובדן האישי מתחבר עם התוכן של התפילה, והייתה לזה, האפקט היה מאוד מאוד מרגש. הכאב על עוולות העבר וצער על השכול לא ריפו את ידיו, אלא להפך, כאילו הטילו עליו שליחות שאותה הוא מילא בשמחה, מתוך חדוות העשייה למען הזולת ולמען הכלל. תהי נשמתו צרורה בצרור החיים.